שם בתוך מיטה מול קיר ענק כחול קר וזור לפעמים אתה נאנח בלי קול ובכל זאת אמא שם שומרת גם כשאתה גדול מחליפה לך בגדים אומרת שאתה מלך הגברים בשבילה אתה יכול להיות מה שבא לך לרוב למשל מלך החיות או מלך ההרים אם תטפס אישה קום תהיה כל מה שבא לך כי בשבילה אתה תמיד מלך העולם שם אתה תמיד כל מה שתרצה רק תבחר כך אומרת היא ואתה שואל מה עוד אפשר מה שלא הייתי בטח לא אהיה מחליפה לך בגדים אומרת שאתה מלך הגברים בשבילה אתה יכול להיות מה שבא לך לרוב למשל מלך החיות או מלך הערים אם תטפס אישה קום תהיה כל מה שבא לך כי בשבילה אתה תמיד מלך העולם בשבילה אתה מלך השירים בשבילה אתה יכול להיות מה שבא לך לרוב מלך החיות או מלך הערים אם תטפס אישה קום תהיה כל מה שבא לך כי בשבילה אתה תמיד מלך העולם מלך העולם יס, מתי פה? בגלל אני אוהב את הדר היא הייתה מאמנת שלנו עוד בתקופה של צ'סקה וגם מנשקה הייתה שם היא הייתה בנה לנו את קרש של הכדורסל היו לכל מיני מסורים כאלה שעשו בום בום בראש לנו ושתמיד תהיה בריא
תצליח שחייך לא יהיו לריק, שיהיה לך טוב, שתספיק לאהוב עוד בגלגול הזה, בגלגול הזה, בגלגול הזה, בגלגול הזה, כי זה לגמרי לא קל להיות פה בכלל. ועוד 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 בגלגול הזה, שתהיה אל אחרים כמו שאתה אל עצמך, שתתברך במה שיש ושתשמח חלקך, שתמצא את דרכך בכל דרך שתלך, ושתדע להישרד מול הגורל המתהפך. שיהיה לך טוב, שתספיק לאהוב